חברים, אם אתם לא יודעים, עכשיו שומעים את הקול שלי כן. הייתי עושה רק עם שירים, כאילו סאונד, הייתי רק מוסיף סאונד. וכן, אם אתם, מה זה רציתם, לא יודע אם רציתם, לשמוע את הקול שלי, אז הנה. דרך אגב, שימו לייק ותירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. זה עוזר לי, ותודה על 19 צפיות על הסרטון של איתי לוי ששרתי. תודה רבה על זה, 19 צפיות אשכרה, בשבילי זה מלא. טוב, תודה רבה, אני מעריך אתכם מאוד. כן, וגם אחותי, חיים שלי, גם עוזרת לי עם הסרטונים. ופשוט תלחצו, זה ממש בחינם, כאילו הלייקים והזה, זה חינם. לא עשיתי שיהיה משהו עם כסף, וכל הסרטונים זה לילדים. ויש לי עוד ערוץ שגם הלל הגבר כתוב, אבל זה תמונה של הכביש. שימו לייק שם, וזה אני אנסה לשדרג אותו קצת, את זה, כי אני מעלה רק דרך הקבצים. אז אני אנסה גם לעלות, אתם יודעים, ככה תמונה, כאילו סרטונים, ולא דרך הקבצים. טוב, יאללה חבר'ה, אוהב אתכם, שימו לייק, בסרטון הבא, יאללה ביי.